שלום לכולם, כאן הוא עזרי, ובסרטון הזה אני אראה לכם מעלית פיסטון מאוד פשוטה של שניים. אני בעולם הרצון החדש שלי, מאוד נחמד, בניתי אותו. עכשיו, ברגע שנכנסים, דוחף אותך למעלה ומעיף הצידה. עובד גם עם מפלצות, וייג'ר. כל מפלצת עובד, אולי חוץ מסליים. לא, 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 לא. אתה עולה, נכון? אוקיי. גם עם בלייז עובד. אפילו תמנון. פרה עובד. עובד הכל. עכשיו אני רק ארוג אותו. טוב. אז הכנתי פה דגם. מזכוכית. אפשר לראות, יש דיליי, מגיע לפה, עולה ודוחף. אז איך בונים את זה? יורדים שניים למטה, שמים פיסטון דביק, ואז פיסטון רגיל. עוד שניים למטה בכיוון הזה. הכיוון הזה זה יהיה הכיוון בו אתם נכנסים. מפה אתם תגיעו. עכשיו פה שמים ריפיטים, מכוונים אותו לשלוש, עולים ככה. שלוש. בשניים למעלה. הולכים אחד אחורה, שמים ריפיטר, לא משנים אותו. צריך פה לשים רדסטון, ואז פה יהיה ריפיטר, לא מכוונים אותו לכלום. זה בעצם המערכת מוכנה, זה המערכת הפשוטה. עכשיו, כל מה שצריך לעשות, זה להעביר את זה יותר למעלה, ככה. פה שמים שני ריפיטרים, מכוונים אותה ל-4. פיסטונים דביקים, אפשר גם עם רגילים. זה לא משנה. עכשיו, רק צריך לעצב כמה עיצובים אחרונים. וזהו. שימו פה פרשור פלייט, וחברו את זה לשם. אוקיי. עכשיו אני צריך להעביר את זה בצורה כזאת. וזהו. פה אתם שמים שני ריפיטרים, מכוונים אותם ל-4, שניהם, כדי שיהיה זמן לעמוד פה. וזהו, זה גמור. עכשיו יש איבנט חדש, אני הגעתי ל-34 סאבסקרייברים. מעכשיו בכל סרטון אתם תוכלו לרשום לי תגובה. איזה יצירת רדסטון אתם רוצים שאני אעשה, אתם חייבים להיות סאב שלי. ואני אנסה, את היצירות הכי טובות, את הרעיונות הכי טובות, הכי טובים, אני אנסה לעשות, ואתן לכם קרדיט. אז זה הסרטון, תודה שצפיתם.